שלום לכם, השבת אנחנו נפגשים עם רוב הפרשה על סיפור השידוך של יצחק ובן רבקה. ובואו ננסה ביחד להבין מה באמת חשוב למצוא בבן זוג, וגם לאלה הנשואים בואו ננסה לחשוב למה באמת בחרנו בבן הזוג שאיתנו עכשיו, ולנסות לחדש את הקשר למקום יותר בריא. אז דבר ראשון, לפני שחפשים שידוך, אנחנו עומדים מאליעזר, הוא בא ומתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא בא מתפלל שתהיה בעלת חסד. עכשיו הוא יודע הוא מגיע ממקום של חסד אצל אברהם, אז הוא רוצה מישהי to fit, מישהי שבאמת תתאים למשפחה ותעזור ליצחק. עכשיו גם כן, חשוב מאוד לזכור, בחיפוש בין בני זוג, עדיף לפעמים, ובאמת זה הדבר הכי בריא, מישהו שמשלים אותי. דווקא במקומות, זאת אומרת, הרצונות הם צריכים להיות אמיתיים וטובים, ושיהיה לכולנו את אותו מטרה, אבל באופי ובאישיות, לצורך העניין, אם מישהו שהוא קצת שקט, הוא צריך מישהו שיעורר אותו. מישהו שהוא פזרן ומעופף, הוא צריך מישהו שבאמת תשפיע עליו. עכשיו, ממה שאני שומע מהרבה נוער, אני מחפש חתיך, אני מחפש חתיכה. חבר'ה, תתאפסו על עצמכם, זה לא חשוב לחיים בגרוש. שלמה המלך, כשהוא נשאל על ידי הקדוש ברוך הוא מה אתה רוצה, הוא בחר חוכמה. וכשהוא בחר חוכמה, הוא קיבל כבר הכל. אז תבקשו באמת את האופי, את האנשים שבאמת, זה לא רק הכסף, לא התואר, זה מישהו עם לב טוב, מישהו עם רגישות, מישהו שיצא לצרכים שלכם, כשאתם משהו נתקע, שיהיה מישהו יציב איתכם ונאמן לדרך, לשותפות, אתם בונים פה בית, זה משהו רציני מאוד. עכשיו, אם נשים לב גם לגבי התפילה, אליעזר מבקש כמה סימנים לבדוק אותה. וכדאי מאוד, גם כשאתם נפגשים עם בן זוג ואתם חושבים שוואו, תנסו לשאול אצל המעביד שלו, תנסו לראות אצל החברים הקודמים שלו, תנסו לראות קצת background, בשביל באמת להרגיש שאין פה סתם משחק, ובאמת החסד הוא נמצא בבית. עכשיו, מה שכן, מאוד מאוד חשוב לי להגיד לכם, יש בעצם, גם כשאליעזר יוצא, הוא אומר, חבר'ה, אל תעקבו אותי. זאת אומרת, יש בעצם באיזשהו מקום, גם בבדיקה, לא יותר מדי מהר, לא פגישה ראשונה, אם יש ניצוצות או אין ניצוצות, הקופידון לא הגיע, כן הגיע, זה לא עובד ככה. צריך להכירות בן אדם, תתפסו לכם את מספר 3, עצה הכי טובה. 3 פגישות, אם עד 3 פגישות בערך, לא יוצא שום דבר, זאת אומרת, אני לא מתחיל איזשהו משהו רגשי, אלא אם כן הבן אדם חסום שילך לטיפול, זה לא עניין שלכם. אתם מבחינתכם ממשיכים בקשר. אלא אם כן, זה משהו שהוא דוחה. משהו שבאמת לא מתחבר לגמרי. זאת אומרת, הבן אדם שותה כל הפגישה ולא מדבר. וזה מאוד מאוד משעמם. או שהוא לא נראה בעיניכם כמישהו שעוד פוטנציאלי, חייב תחתכו. ולעומת זאת גם כן, לא למרוח קשרים. 3 חודשים זה זמן מספיק להיכרויות. הייתי עם בן אדם בהמון סיטואציות, בדרכים. הוא כן מתעצבן, לא מתעצבן, על כמה. ולשאול שאלות שהן באמת נוגעות לחיים. אם מישהו רוצה, זה באופן פרטי, אני לא יכול להאריך פה יותר מדי, אז אפשר תמיד ללבן ביחד קשרים שאתם נמצאים בהם, תנסו לפנות או אליי או לבן אדם שאתם סומכים עליו, וננסות להביא את זה למקום בריא. עכשיו חשוב מאוד, ההסכמה של רבקה לקשר היא מאוד מאוד חשובה. שני בני הזוג צריכים ללכת באמונה שלמה ולהיות שם. לא צריך להפעיל מניפולציות, לא צריך להפעיל יותר מדי קשרים ועורמה. מה שהקדוש ברוך הוא מחליט הוא כבר מביא לך. עכשיו, מה שכן חשוב גם כן, עניין של הסכמת הורים, ואני מאוד מאוד ממקד את זה. הסכמת הורים היא נוגעת רק באישיות ובאופי של הבן הזוג, לא בחלומות של האמא שהיא רוצה שהיא תהיה מעדה מסוימת, לא ביחסים של דת, אלא בעצם במקום של אישיות. זאת אומרת, הבן אדם הזה הוא נוח, הוא בריא, הוא יהיה לך טוב בקשר או שלא. אז בעזרת השם, תשתפו אותי, אם יש איזשהו שאלות או משהו, אני בשמחה פה בשבילכם. ועכשיו יצא לזוגות הנישואים, יש המון פוטנציאל התבוללות. תעשו לי אצלכם טובה, אל תראו את הסינגלס, בתור סינגלס תנסו לחבר אותם ולנסות לחשוב מי אולי בן הזוג המתאים לכם. יש המון אירועים, יש המון זה, אבל אנשים קצת מתביישים לזוז, אז צריכים לפעמים את האליעזר הזה, את המישהו האכפתי הזה שבאמת ינסה לחבר את היהודים יחד. אז בעזרת השם שיזכה לבשורות טובות, השיעור מוקדש לסוף בן חיה וליובל בן חגית, שיהיה להם זיווג הגון והצלחה רבה בכל אשר יעשו. שבת שלום.